החומש בראשית, בכללות, זה רובו סיפורים. סיפור של אדם הראשון, נוח, האבות הקדושים, השבטים, אחר כך יוסף הצדיק. בזוהר הקדוש כתוב שלמעשה כל מאורעות הבריאה, אין בכלל עם ישראל, אין בפרט של כל אחד ואחד מאיתנו, הכל נרמז ונלמד בתוך חומש בראשית. החומש בראשית זה כמו השורש והתוכנית של כל הבריאה. חומש שמות, לעומת זה, זה כבר הסיפור היותר ממוקד של עם ישראל, והעם ישראל יוצא ממצרים ומקבל את המצוות. בראשית זה של כלל הבריאה. לכן, הסודות והרמזים שיש בחומש בראשית זה בעצם הסודות הכי גדולים. מכיוון שזה, כמו שאמרנו, זה כולל את כל הבריאה. בפרשה הזאת, למעשה, התחלת ההיווצרות, זה התחלת השורש של עם ישראל, מאברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך, מולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. יסוד ראשון, נקודה ראשונה שנתבונן בה, זה בדרך כלל, המנהיגים של עם ישראל, שמלמדים אותנו תורה, מגלים לנו תורה, איך אנחנו נוהגים בדרך כלל לקרוא להם? הרבנים, משה רבנו, רבי עקיבא, רבי יהודה, רבי שמעון בר יוחאי. ואנחנו רואים, הגמרא אומרת, אין קוראים אבות אלא לשלושה, לאברהם, ליצחק וליעקב. רק אין נקראים אבות. אסור לקרוא להמשך הדורות בשם אבות. רק בשם, אם רוצים לכבד, בשם רבנים. אבל המושג אבות רק מתייחס לאברהם, יצחק ויעקב. כתוב בספרים הקדושים, שואלים את השאלה, מה העניין הזה, מדוע מדגישים שאין קוראים אבות דווקא לשלושה? רבנו הרי קדוש אומר שיש בזה סוד מאוד מאוד גדול, בעצם העניין הזה שקוראים רק לאברהם, יצחק ויעקב האבות. היסוד של הדבר שמובא את זה בזוהר הקדוש, ביותר בקיצור ויותר בעריכות בכתבי רבנו הרי הקדוש, שהם כידוע רבי שמעון והרי התחילו לגלות ולהאיר את כל סודות הבריאה והתורה, שבשעה שאדם הראשון חטא, הנשמות של עם ישראל התערבבו, זה נקרא ערבוב פנימי עם נשמות הגויים. זאת אומרת שבן אדם, בדורות האלה, הבן אדם היה בעצם מורכב. בתוך האדם היה נשמה של גוי ונשמה של יהודי ביחד, ואי אפשר היה להפריד את זה. לכן גם החטאים היו מאוד מאוד עוצמתיים, כי זה יצרה של גוי עם מוח של יהודי, ביחד מורכבים ביחד, והוא רחום מחפר אבון מה שקורה שם. זה דור המבול בעצם, דור ההפלגה, דור המבול. ולא היה אפשרות לברר את הנשמות של עם ישראל ואת הנשמות של הגויים. העבודה של אברהם, יצחק ויעקב היה להוליד את הענף הקדושה בעולם. מה זאת אומרת את הענף הקדושה? אברהם, כמו כל הבריאה, יש בתוכו טוב ורע. גוי ויהודי ביחד. לא מצד המעשיו חס ושלום. הוא היה הצדיק הכי גדול בעולם. הוא לא עשה שום דבר שיגרום לזה, אלא מחטא אדם הראשון, זה היה מעורבב בתוך אברהם אבינו. ואז, בעצם אברהם אבינו, הוא ידע את זה, והוא מתחיל לברר בעצם את הענף של הקדושה בעולם. אם נתבונן, איך זה נעשה אצל אברהם אבינו? כל העבודה של אברהם אבינו זה בעצם להוליד את ענף הקדושה. איך הוא עושה את זה? קודם כל, הוא חייב לברר את החלק הרע. זאת אומרת, להפריש הצידה, החוצה את החלק הרע. לכן אנחנו רואים שההולדה הראשונה של אברהם אבינו, זה לא על ידי שרה, זה על ידי אגר, וזה ישמעאל, בזה החלק הרע שבתוך אברהם אבינו, בהולדה הזאת, יצא החוצה. הוא פרש מאברהם אבינו. ואז הוא יכול להוליד את יצחק, כאשר יצחק זה כבר המשך ענף הקדושה. אבל, אומר רבנו הרי קדוש, שאי אפשר לברר את הבירור בשלמות בפעם אחת, כלומר להוציא את הרע החוצה, אי אפשר בפעם אחת, זה חייב להיות בשלבים. יצחק כבר, בזכות אברהם ובכוח אברהם, כבר יותר מבורר. הכוונה, הוא כבר יותר נקי מחלק הגוי. אבל עדיין יש בו את החלק הגוי, עדיין יש מחטא אדם הראשון. ואז, מכיוון שהוא כבר, תודה רבה, בזכות אברהם אבינו, הוא כבר יותר נקי, לכן אצל ההולדה של שמוליד יצחק, אנחנו רואים היא שונה במהותה מההולדה של אברהם. איך ההולדה של אברהם, של יצחק? קודם כל הוא נשוי רק לאישה אחת. אין שתי נשים. אין את הגר.
אין פילגש או מישהי, באמצע זה רק רבקה, והכל זה בהולדה אחת, ואז הוא מוליד את יעקב ואת עשיו. כאשר בעשיו יש את החלק הרע, יש את החלק הרע, וביעקב נשאר כבר כולו טוב. מה שחזל אומרים, כתוב בגמרא ובמדרש, שיעקב הוא המובחר שבאבות ומיתתו שלמה, מה הכוונה? מה זה המושג הזה, מיתתו שלמה? מה, במה יצחק ואברהם לא היה מיתתו שלמה? יעקב אבינו, בגלל שכבר עבר שני בירורים, הוא עבר שני בירורים, של אברהם ושל יצחק, כבר כל ההולדה של יעקב אבינו היא כבר כולה מענף הקדושה. זאת אומרת, לא שאין יצר רע, יש יצר רע, אבל זה כבר לא הערבוב הפנימי שהיה עד אברהם, יצחק ויעקב. מי יעקב? מי הבנים של יעקב? כולם כבר שייכים לעם ישראל. אין בחינה של גוי. יש יצרה שאנחנו צריכים לתקן אותו, לברר אותו. אבל המהות כבר, זה נשמה, זה כבר חלק אלוקה ממעל. כל מי שנולד מיעקב אבינו ואילך, זה כבר, מבניו של יעקב אבינו, זה כבר שייך לענף הקדושה. ההולדה הזאת, שבעצם האבות הולידו את עם ישראל, לכן הם נקראים אבות. כי אבא, המושג אבא נקרא על שם, על שם ההולדה. לכן זה מה שעומק דברי חז"ל שאומרים, אין קוראים אבות אלא שלושה, זה הכוונה, שהם הולידו את ענף הקדושה בעולם. ובאמת אז היה צריך עבודה מאוד מאוד קשה, זה לא דבר פשוט, זה היה צריך להיות קדושה ולשם שמיים מאוד מאוד גבוה שמצד האבות כדי לעשות את הבירור בהולדה. כי הבירור בהולדה הוא תמיד הבירור הקשה ביותר. מדוע? ושהיצר הרע הכי חזק נכנס בנושא הזה, וכולנו יודעים את זה, מכירים את הדבר הזה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. חז"ל אומרים, כדי שאברהם אבינו יגיע לבחינה ולמדרגה הזאת, הוא היה צריך לעבור 10 ניסיונות. הניסיון הראשון של אברהם אבינו זה בפרשה של השבת הקרובה, ויאמר השם אל אברהם, לך לך. לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך. לכאורה, מה היה ניסיון כל כך גדול? ונזכור שקודם לכן, נמרוד זרק את אברהם אבינו לכבשן האש, ו... נשים לב שחז"ל אפילו לא מונים את זה מ10 ניסיונות של אברהם אבינו. לכבשן האש זה אפילו לא נקרא גדר של ניסיון. הלך לך כן, והכבשן האש לא. לכאורה זה לא מובן. להסכים, למות על האמונה, זה לא נקרא ניסיון. אנחנו מבינים שזה ניסיון מאוד גדול. לעומת זאת, לך לך, מה כל כך קשה בניסיון של הלך לך? זה לא מובן. למה חז"ל מונים את זה כניסיון, ואילו את העניין של קור אור כסדים, שהוא הסכים ליפול לכבשן של אש על בגלל האמונה בקדוש ברוך הוא, לא מונים את זה אפילו בגדר של ניסיון. זה צריך קצת להבין את הנקודה הזאת. אבל כדי להיכנס קצת לעומק העניין, צריך להבין מה זה לך לך. מה הקדוש ברוך הוא אומר בעצם, שהוא אומר לך לך, בפשטות, מה המילים לך לך? לך, זה מובן, לך, לשון של הליכה. תלך מהמקום שבו אתה גר, לארץ אשר אראך. מה זה לך? רש"י אומר, מה זה לך? להנתך לטובתך. לך בשביל עצמך. לך לטובתך ולהנתך, לך בשבילך. אתה תרוויח מההליכה הזאת. ככה רש"י מפרש. בזוהר הקדוש כתוב, לך לך, לך, לך לעצמך. לך, לך, לך לעצמך, זה הכוונה לך לך. בליקוטי הלכות רבי נתן מאוד מעריך בעניין הזה של הלך לך, לך לעצמך, מה בעצם הזוהר מתכוון? מה זה נקרא לך לך, לך לעצמך? ואיך אדם הולך לעצמו? מה המשמעות בכלל של המילה הזאת לך לעצמך? רבי נתן מביא את זה על פי דברי הזוהר, ורבנו הארי הקדוש הוא מסביר יסודות מאוד גדולים בדבר הזה, מה זה נקרא לך לעצמך. הוא אומר רבי נתן, בעצם זה עבודה של כל יהודי. ללכת לעצמנו זה עבודה של כל אחד מאיתנו. רבי נתן מביא את זה שיסוד הדברים מובא בעץ חיים של רבנו הארי הקדוש, ושם רבנו הארי כותב שאם אנחנו נתבונן מה זה האדם, כשאנחנו אומרים האדם, מה זה בעצם האדם? כשאדם אומר על עצמו אני, מי זה האני הזה? מי זה האני האמיתי של האדם? הרבה פעמים אדם יכול לטעות שיגיד אני, אבל מה זה האני האמיתי? אומר רבנו הארי הקדוש, כותב בעץ חיים, שהאני האמיתי של האדם זה עצם הנשמה האלוקית. ובזה אנחנו, על זה אנחנו אומרים בבוקר לקדוש ברוך הוא תודה,
אלוהי, נשמה שנתת בי, תאוריי, אתה וראתה, אתה יצרתת, נפחת בי. אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא על עצם הנשמה האלוקית שהוא נתן לנו. ואנחנו צריכים לדעת שזה לא מובן מאליו וזה לא פשוט. הקדוש ברוך הוא ברא בריאה עצומה ונוראית שאי אפשר בכלל לתאר. זה אין סוף נבראים. מי המלאכים הכי גדולים, שרפים, חיות, אופני הקודש, עד הבריאה שלנו, זה כל הבריאה, כל שלל הבריאה. וצריך לדעת, בכל הבריאה כולה, בכל הבריאה העצומה הזאת, זה רק עם ישראל, רק האדם היהודי קיבל את המתנה הזאת של נשמה אלוקית. זאת אומרת, נשמה אלוקית, כמו שיש לנו, אין לשום נברא בבריאה. לא למלאך, לא לשרף, לא לאף אחד בבריאה אין את מה שאנחנו קיבלנו. אנחנו לא מתבוננים בזה, אבל בבוקר שאומרים, מודים לקדוש ברוך הוא, צריך להתבונן, שבעצם קיבלנו את הנשמה הכי הכי גבוהה בבריאה. זאת אומרת, אנחנו בעצם נמצאים בפנימיות ובאמיתות שלנו, אנחנו נמצאים בשורש הבריאה, עם ישראל. נמצא. רק לפני כמה זמן יצא לי לקרוא איזה מאמר חצי, זאת אומרת, משלב מדע ותורה ביחד, והמדע הזה עסק בעניין של האסטרולוגיה ותורת הכוכבים, גם על פי המדע וגם על פי התורה וגם על פי האסטרולוגיה. מי שחיבר את המאמר הזה, הוא יודע שהוא בעצמו מדען גדול מאוד, והוא חזר בתשובה לפני 45 שנה, והוא חיבר כמה ספרים על זה. אז הוא כותב שם, אנחנו מתבוננים בכוכבים, זה המרחקים, העוצמה, הגדלים, המספר של הכוכבים, זה אי אפשר לתאר. אתם יודעים, יש גלקסיות. אנחנו איזה שטח ביתי קטן בתוך הגלקסיה. יש אין ספור גלקסיות. בגלקסיה שלנו אנחנו נקראים בעצם, יש לנו איזה מגרש קטן. קדוש ברוך הוא נתן לנו איזה מגרש קטן מה? נקודה. וזה המערכת שם, לא רק אני מדבר על כדור הארץ. כל מערכת השם איזה נקודה. נקודה בגלקסיה. פלטה. מה? שנייה. אתם יודעים מה המרחק? מכדור הארץ עד הגבול של הגלקסיה, זאת אומרת, לא, סליחה, לא של הגלקסיה, של מערכת השמש. רק מכדור הארץ, הנקודה הזאת שנקראת מערכת שמש בתוך הגלקסיה, המיליארדים ומיליארדים של קילומטרים, מה המרחק מכדור הארץ עד גבול מערכת השמש? זה נקרא המגרש הביתי שלנו, זה החלק הקרוב אלינו. מכדור הארץ עד גבול מערכת השמש, 6 מיליארד קילומטר. המגרש הביתי שלנו זה בעצם רדיוס, לא קוטר, רדיוס של 6 מיליארד קילומטר. ואין סבור. אז הוא באמת שואל שם בספר, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא כל כך הרבה כוכבים, כאלה מרחקים, כאלה עוצמות, כאלה כוחות שפועלים בזה, בשביל מה הוא ברא את זה? הוא אומר דבר נפלא מאוד, הוא אומר, שאנחנו נתבונן בזה ונראה כמה גדולה הבריאה. וזאת, וכל המערכות האלה הם רק נקודה בבריאה עצמה. כשאנחנו מדברים על כל הגלקסיות, כל הכוכבים, כל המיליארדים, זה נקודה בבריאה עצמה. סוף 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 הבריאה. אז כל זה זה רק שום מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. רק להתפעל בעצם מגדולת הבורא וגדולת הבריאה. ובבריאה הזאת שהמגרש שלנו זה 6 מיליארד קילומטר, הרדיוס שלנו זה 6 מיליארד קילומטר, וכל יהודי בעצם זה בעצם שורש ותכלית וכתר כל הבריאה כולה. זה כל רק להעריך ולהשיב אל הלב שלנו מלראות את גדולת הבורא וגדולת הבריאה. זה למעשה האדם היהודי, העצמות, הפנימיות, עצם האדם היהודי זה הנשמה האלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן לו, ולכן אנחנו, זה לא מובן מאליו, כי הקדוש ברוך הוא באמת ברא עוד נבראים שגם להם יש שכר, יש להם גן עדן, יש להם תענוגים, אבל המקום של כל יהודי זה פי אין סוף יותר גדול מכל שאר הבריאה. לכן חז"ל תקנו לנו בברכות השחר להגיד את זה קודם כל, אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי, להודות על עצם הנשמה האלוקית. לאחר מכן יש עוד התבוננות, תודה שלא עשית אותי גוי,
מה, זה מובן מאליו שאנחנו לא גויים? החלטת לנו, שמה של גוי. גם לגוי אם הוא מתנהג בסדר, כמו יהודי, גם לא יהיה שכר. גם הוא יהיה לו תענוגים. אבל כמובן, אין שום דמיון והשוואה לזה. רק אך לא רק זה, גם לא עבד, גם לא אישה, כי אדם יקבל עוד ועוד ועוד תוספות. אז באמת, שאנחנו אומרים את ברכות השחר, צריך להתבונן בזה. להרגיש מעומק הלב את התודה לקדוש ברוך הוא על הנשמה האלוקית. אבל, אומר רבנו אריה הקדוש, באמת, עצם האדם זה הנשמה האלוקית. אבל בשעה שהנשמה באה לעולם, היא יורדת מגן עדן. הנשמות, יש, זה נקרא אוצר הנשמות, בפשטות זה מקום של גן עדן. יש שם טוב, יש שם תענוג. כשהנשמה באה לעולם, היא מתלבשת במלבושים. אומר רבנו אריה הקדוש, בספר עץ חיים יש סדר שלם איך זה נעשה. הנשמה יורדת, היא יורדת, זה לא מיד, זה לא, מהמקום שלה מיד באה לעולם הזה, לא. זה יש שלבים, בדרך היא מתלבשת בלבושים. בעיקר, יש בזה כמה בחינות וכמה דרכים להסתכל על זה, אבל בעיקר, הנשמה מקבלת קודם כל לבוש נקרא, בלשון הקבלה זה נקרא צלם. בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. היא מקבלת לבוש שנקרא צלם, זה לבוש רוחני דק. הוא קרוב לנשמה, אבל הוא כבר יותר... יותר רחוק מאור השם מעצם הנשמה. זה הצלם. לאחר מכן מתלבש עוד לבוש שנקרא הנפש הרגשית. זה בעצם גורם לנו את כל הרגשות בעולם הזה. לאחר מכן מתלבשת בנפש בהמית. אז המלבוש של כל מלבוש זה בעצם תוספת בעיבוי. מה זה בעיבוי? מסתיר את עצם הנשמה האלוקית. אכן, יש בזה, בספרי המקובלים, יש על זה עריכות גדולה מאוד על הדברים האלה, ואנחנו אומרים את זה עכשיו בכללות, בכלליות. עצם האדם זה הנשמה האלוקית. על הנשמה האלוקית מתלבש צלם, שזה לבוש רוחני דק. על הצלם מתלבש נפש רגשית, שהוא בעצם גורם לנו את כל הרגשות בעולם הזה. על הנפש הרגשית מתלבשת נפש בהמית, היא גורמת לנו לרצות את הצד הגשמי, החומרי של העולם הזה, וכל זה נכנס בתוך הגוף. נכנס פה בעצם סיפור שלם בתוך הגוף. כאשר האדם נולד והוא גדל, וזה כל אחד יש לו מסלול פרטי ומיוחד מהקדוש ברוך הוא, עד כמה הוא מעצים בתוכו את ענייני הגוף והנפש הבהמית, שזה דהיינו, עד כמה הוא יורד לעצם התאוות של העולם הזה, שבעיקר מהנפש הבהמית, כמובן שעיקר התאווה זה התאווה הידועה, מלווה לזה, בבחינה של תרי רעין דלא מתפרשים, שני חברים שלא נפרדים זה מזה, תאוות אכילה. נוסיף על זה תאוות ממון. למה תאוות ממון? כי איך אדם יאכל טוב ויזכה לכל השאר המתנות של הנפש הבהמית? הממון עוזר. וכל זה בעצם בירור של הנפש הרגשית. הנפש הבהמית. הנפש הרגשית זה יותר הרגשות שבלב, שבהרגשות שבלב יש בחינה של כעסים, הקפדות, הרצון של כבוד, הרצון של לקבל אהבה וכן הלאה, שזה בעצם כל עולם הרגש שלנו. על זה יש את הצלם, שהצלם זה בלבולים רוחניים דקים. זאת אומרת, זה כבר, בדרך כלל זה עבודה של צדיקים גדולים לברר את הבחינה של הצלם, ואז, אחרי שעוברים את כל המסלול הזה, לברר את הגוף והנפש הבהמית, לברר את הנפש הרגשית, לברר את הצלם, אז הצדיקים הגדולים זוכים לקבל בעולם הזה את הערת הנפש, הנשמה האלוקית. ובאמת, כל זה מאוד מאוד קשה. מהו הקושי? נתבונן בעצם מה הקושי. כל אחד מהחלקים האלה, יש בו טוב ויש בו רע. בנפש הבהמית, שזה התאווה, יש, מה הרבה, זה אני חושב שלא קשה, לא צריך, בדור שלנו, לא צריך להרחיב את הדיבור, החלק, כמה התאוות משגעות אותנו, מבלבלות אותנו, ומציקות לנו, עצם התאוות של העולם הזה. אבל צריך לדעת שהגוף והנפש הבהמית הם ביחד. צריך לדעת שבנפש הבהמית יש גם טוב. מה הטוב? מה הטוב? זה למעשה, צמא לך נפשי, קמא לך בשרי.
מה זה צמא לך נפשי, כמה לך בשרי? כמו שאנחנו יותר מכירים את הצמאון, את התאווה, את ההשתקקות בתאוות הגשמיות, שזה נקרא החלק הרע, צריך לדעת שכנגדם ובעוצמה יותר גדולה יש חלק אלוקי, שזה נקרא, כנגד הנפש הבהמית יש את הנפש האלוקית, שזה גרסה נפשי לתאווה. יש תאווה ללמוד תורה. כשזוכים לזכך את הנפש, הבהמית, על מצד הנפש האלוקית אנחנו נראה שיש לנו תאווה ללמוד תורה. לכן, אז אני זוכר לפני שנים, סיפר לי אחד מזקני ברסלב, הוא גר בבני ברק, אז הוא היה לומד בישיבת פונוביץ'. שם הרב שח היה ראש הישיבה, לפני שנים זכיתי גם להכיר אותו ולהיות אצלו, היה אחד מגדולי הדור. אז הוא סיפר לי שלעלות לישיבה יש מדרגות. כשהרב שח היה מגיע למדרגות, הוא סיפר לי שהרב שח תמיד היה רץ על המדרגות. עד גיל 80 פלוס הוא היה רץ על המדרגות. אז אותו יהודי, אותו רב סיפר לי, הוא אמר לי, תמיד היו מתפלים, למה הוא רץ? גיל 80, רץ על המדרגות, למה אתה רץ על המדרגות? אז הוא אמר לי דבר מאוד יפה. הוא הרגיש תאווה לשיעור, ללימוד. מרוב התאווה, הוא לא התכוון, הוא לא שהוא אמר, הרני עכשיו מחליט לרוץ. זה לא הייתה החלטה. הוא הרגיש את הקרבה כבר למסור את השיעור, הגוף היה רץ לבד. בעבודותינו הרבים, אנחנו מכירים שהגוף רץ למקורות אחרים לבד. זה כלה אנחנו מכירים. אבל הריצה הזאת, זה בעצם הבירור של הנפש הבהמית. זאת אומרת, בתאוות של העולם הזה יש תאווה שהיא כולה אלוקות. זה תאווה, גרסה נפשי לתאווה, זה התאווה ללימוד התורה, ויש בה גם לקיום המצוות, ויש תאווה, והשלמות של התאווה, זה הבירור הפנימי, זה צמא לך נפשי, כמה לך בשרי. זאת אומרת, יש בחינה שאדם מרוב ההשתוקקות, מרוב ההשתוקקות לקרבת השם, הוא יכול אפילו, הנשמה יכולה לברוח מהגוף. סיפר לי, התארח אצלי שבת, לפני כמה שנים, התארח אצלי אחיין של אחד מזקני ברסלב שנפטר, רב שמעון שפירא. ידוע שהעבודה שלו הייתה מאוד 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 עצומה בעניין התפילה. שעות על גבי שעות. אז אמרתי לו, ביקשתי לו שיספר לי קצת סיפורים מדודו, רב שמעון שפירא. אז הוא סיפר לי שפעם אחת זה היה במלווה מלכה, אחרי ההבדלה, היה לו מנהג לעשות התבודדות, לא הייתה שעה התבודדות, היה הולך לאחד הפינות בבית, והפנים שלו היה לקיר, והיה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. 20 דקות, חצי שעה, 45 דקות, הוא היה רוצה להכין את השבוע. הכל זה היה תפילה, כל המציאות שלו זה היה תפילה, ואני תפילה. אז הוא אומר, הוא סיפר לי שיום אחד הם עשו אצלו הבדלה, והוא כרגלו בקודש הלך לאחד הפינות בבית, עמד עם הפנים לקיר והתחיל. אחרי 45 דקות, אבא של זה שמספר לי, שזה אח של משום שפירא, אמר, בוא נתחיל לרקוד סביבו, אני מפחד שהוא הולך להתעופף. הנשמה הולכת לפרוח מהגוף. האח שלו הכיר כבר את התגובות אצלו, היה צריך עזר, היה צריך להפריע לו בתפילה, זו הייתה סכנה. מאיפה זה בא? זה מצמא לך נפשי, כמה לך בשרי. הנשמה מרגישה את האור האלוקי, יש מצב שאדם מת מרוב דבקות. אנחנו לא כל כך בסכנה כזאת, לצערנו, זה לא הסכנה שלנו, אבל זה זיכוך הנפש הבהמית. זה נקרא זיכוך הנפש הבהמית. אז זה הבחינה של העבודה על הנפש הבהמית, וכולנו יודעים כמה קשה, כמה זה קשה לאדם. סיפר, היה איזה בעיה של שלום בית, שפעם אישה שמה לבעלה בקפה כפית סוכר פחות, היא טעתה. היא שמה לו, הוא כמעט שפך עליה את הקפה מרוב עצבים. מה זה, את הסוכר בקפה אנחנו מרגישים טוב טוב, אבל את הקדוש ברוך הוא קצת פחות אנחנו מרגישים. כל זה בעצם, זה הנקודה של הבירור של הנפש הבהמית. יש בה טוב ויש בה רע. החלק הרע בנפש הבהמית זה התאוות שמושכים אותנו לעצם העולם הזה, לירידה ולחיות את מציאות העולם הזה, וכמו שאמרנו, והחלק האלוקי שבה זה צמא לך נפשי. זה הבירור של הנפש הבהמית. הנפש הרגשית היא כבר יותר רוחנית מהנפש הבהמית, אבל באמת גם בה יש עבודה מאוד מאוד קשה. בעיקר בדור שלנו
הבירור של הנפש הרגשית הוא אפילו יותר קשה מהבירור של הנפש של הנפש הבהמית. הנפש הרגשית זה התקשרות לא נכונה עם מציאות העולם הזה. מה זה נקרא התקשרות לא נכונה עם מציאות העולם הזה? פירוד מהקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אם מישהו פגע בי, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, הבוקר התפללתי שחרית, אבל אם מישהו פגע בי, זה לא קשור לקדוש ברוך הוא. יש לו בחירה, הוא פגע בי. זה, ואז האדם נכנס בעצם בעולם הרגע שלו לתוך הרגשות, רק העולם הזה קיים. זאת אומרת, שהיום מישהו דיבר אליי לא לפי כבודי. זה בסדר, אפשר ללמד עליו זכות, אולי הוא לא יודע מהו כבודי, זה לא, זה, הוא לא יודע, אני לא, לא מגלה, לא, לא הולך ומספר לכולם עד כמה כבודי גדול, אם הוא היה יודע, אבל הוא לא דיבר לפי כבודי, אדם פתאום נעלב, אדם עצוב, אדם כועס, אדם מקפיד. מה זה בעצם הרגשות השליליים? מה עם הרגשות השליליים? השורש של הרגשות השליליים? כל השורש של הרגשות השליליים זה, השורש שלהם זה פירוד. לעשות, יש פירוד בתוך הלב, בתוך הנפש הרגשית, יש פירוד מהקדוש ברוך הוא. כל השורש שלהם, של הרגשות השליליים, זה בא מהם מנקודה של פירוד. פעם אמרנו שיש שלוש אבות נזיקין בעולם הרגשי, בנפש הרגשית. אפשר לפרוט את זה יותר, אבל זה שלוש אבות. הכעס וההקפדה, העצבות, ומי שזוכה לעלות במדרגות, בסולם הזה, זה עולה, מגיע לדיכאון, עוד יותר גבוה זה מראה שחורה, והמקום הכי גבוה זה הייאוש. אז זה אב נזיקין נוסף. כעס והקפדה זה אחד, עצבות, ייאוש, דיכאון, זה הדבר השני. הבחינה השלישית זה פחדים וחרדות. זה כמעט כל הרגשות השליליים שעוברים לנו בתוך הלב, באים מהשלוש נקודות האלה, ובאמת, כמעט כל הצער שאדם עובר בעולם, זה בא מהשלוש רגשות האלה. כי עיקר הרגשה והחוויה של החיים זה בלב. רבנו אומר שבעצם כל אור החיות הוא מאיר בלב. אף על פי שהמוח יותר גבוה, אבל עם כל זה, העיקר זה בעצם המציאות של הלב. לכן חז"ל אומרים, הלב מלך האיברים. שואלים שלל, למה הלב מלך האיברים? המוח יותר גבוה מהלב. מדוע חז"ל קוראים ללב מלך האיברים? מכיוון שעיקר הכוח העוצמתי ביותר, החיות, ההרגשה של חוויית החיים החזקה ביותר, זה מה שאנחנו מרגישים בלב. ואדם במוח יכול לדעת דברים מסוימים, ואם הוא מרגיש בלב רצונות מנוגדים למוח, הלב אומר למוח, אתה תקשיב לי. אני קובע. זאת אומרת, הלב הוא קובע, המוח צריך לייעץ לו. המוח הוא היועץ, אבל באמת המלך, כלומר החוויה הכי גדולה של החיות זה בלב. לכן הבירור של הנפש הרגשית זה בירור מאוד מאוד קשה ועמוק, ואפשר לראות, רואים את זה, שהקדוש ברוך הוא מעביר את הדור שלנו המעברים מאוד מאוד עוצמתיים בבירור של הנפש הרגשית. זה כמעט כל הניסיון של הדור שלנו זה בנקודה הזאת, אפילו יותר מהנפש הבהמית, אפילו יותר מהתאוות. ההתמודדות עם הנפש הרגשית היא אפילו יותר חזקה מההתמודדות עם התאוות. ומה זה, מה זה בעצם? תסכולים, מרירות, דיכאונות, ואדם אחר כך רוצה להיכנס למיטה, ואם הוא נשוי, הוא אומר לאשתו, תאירי אותי מתי שיבוא המשיח. זאת אומרת, כל 12 שעות היו אותי, אני אשתה כוס מים, אני אוכל חתיכת תפוח, והוא מכין כבר סדרה של כדורי שינה, והוא לא רוצה, אדם לא רוצה להכיר את העולם. היום כמעט, אם נתבונן, כמעט כל מעשי העולם זה לברוח לאיזה בועה, לא להרגיש. אפילו השתייה והסמים, כמעט הכל זה היום בעצם בריחה לאיזשהו מקום, לאיזה חדר אטום, לא להרגיש. ופה, השורש של הרגשות השליליים, השורש שלהם, זה בעצם הפירוד בלב בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי אם מאיר בלב האדם, האור של השם, ומאיר בתוך הלב, זאת אומרת, הוא לא רק יודע שכל דבר זה בהשגחה פרטית, הוא גם מרגיש שכל דבר שזה בהשגחה פרטית. ברגע שאדם מרגיש את ההשגחה הפרטית, את המלכות של השם, זאת אומרת, זה שתי דרגות כלליות של להמליך את הקדוש ברוך הוא. להמליך זה לא להגיד שהקדוש ברוך הוא בורא עולם, זה להגיד שהקדוש ברוך הוא מלך העולם. יש הבדל.
מדוע? כי דור ההפלגה, נמרוד, זה הכפירה, לא הכפירה הראשונה, אבל אחד השלבים של הכפירה הכי גדולה שהיה בכל הדורות, נמרוד לא טען שאין בורא לעולם. מה הוא טען? אין מלך לעולם. מה זה, מה זאת אומרת? עזב השם את הארץ. נכון, הוא ברא את העולם, אבל מה, מה הוא התעסק עם השטויות שפה? זה, זה רב עם זה, זה קטנונים זה, זה, הוא לא, הוא אמר לו איזה מילה לא יפה, הוא רוצה כל היום להרוג אותו, מה יש לקדוש ברוך הוא עם השטויות האלה? זה, זה נמרוד, זה הטענה של נמרוד. עזב השם את הארץ. אברהם אבינו בא ומגלה לנמרוד, תדע לך, שעיקר מה שהקדוש ברוך הוא רוצה זה דווקא את הבירורים האלה. למה? כי המלחמה של העץ הרע זה הדבר הכי קשה בעולם. זה בעצם הוויכוח בין אברהם אבינו לבין נמרוד. אז הבירור של הנפש הראשית זה בירור מאוד קשה. כי אף על פי שיש כל מיני עצות איך להתמודד עם הרגשות לא טובות, ועצות שיכולות להועיל. אבל הרפואה, שורש הרפואה הזה, רק שמאירים בתוך הלב את מלכות השם, את אור השם בתוכו. ואור השם זה להרגיש בלב אהבת השם, יראת השם, להרגיש בתוך ליבנו. ואז בעצם גם מה שבלי הקדוש ברוך הוא רע, הוא לא טוב, הוא מצער, ברגע שמאירים את הקדוש ברוך הוא בתוך התמונה, מיד זה הופך להיות טוב. למשל, אדם עכשיו, מישהו בא וביזה אותו. אבל לפעמים יש ביזיון שהוא מסודר מלמעלה. זה לא, להגיד ביזיון זה דבר אחד. אבל כשהקדוש ברוך הוא שולח את החץ, זה מדויק מאוד. זה ברגע הנכון, בזמן הנכון, על ידי האדם הנכון. וכולנו יודעים את זה, שלפעמים מקבלים איזה ביזיון שאדם בתוך הלב מתרסק לרסיסים. מרגיש שהלב שלו מתרסק לרסיסים. וזה מאוד מאוד לא נעים באותו רגע. אבל אם אנחנו זוכים באותו רגע שאדם מקבל את הביזיון, באותו רגע אדם זוכה לראות השם פעל זאת, השם אמר לו כלל, וזה מאיר בתוך הלב, בעצם ההרגשה הכי קשה בעולם, הרבנו אומר שהרגשות הקשות זה הגיהנום, ככה הרבנו כותב בשיחות הר"ן. באותו רגע זה יכול להיות הופך להיות גן עדן, שאדם מבין, זה טובתי, הקדוש ברוך הוא מרפא אותי, הוא מעלה אותי על ידי זה, הוא מכין אותי לקבל מתנות. אם זה מאיר בתוך הלב, בעצם מיד מרפא את הלב. אבל כמה קשה כל הדרך הזאת של הבירור של העולם, של העולם הרגשי שלנו. לכן זה מסע שלם לרפות את זה. הלוואי שהיינו יכולים ביום אחד, בעצה אחת, לרפות את המקום הזה. זה להגיד את המילים האלה. ביום אחד לעבור מהגיהנום לגן עדן. כי ברגע שאדם מאיר בתוכו החלק החיובי, האלוקי, האור האלוקי בתוך הלב, זה הרבן אומר, מה זה גן עדן וגיהנום? רגשות שבאים מצד הקדושה, זה גן עדן, רגשות שבאים מצד הקליפה, שזה הרגשות השליליים, זה הגיהנום. כל ההבדל בין הגיהנום לבין הגן עדן, זה הבחינה הזאת. בהמשך תשאל, אבל בהמשך. כי זה חשוב, אבל בהמשך. יש ספר, פעם הזכרנו את הספר הזה, זה יקרא דניאל איש חמודות. הספר שם, לא, ספר מאוד מעניין, אבל אני מקצר, הוא מספר שם שמשה רבנו, בשעה שהוא עלה לקבל את התורה, הקדוש ברוך הוא שלח את המלאך מיכאל למשה רבנו, ואמר למלאך מיכאל, מה שמשה רבנו יוצא ללמוד, תלמד אותו. אתה הולך עכשיו ללמד את משה רבנו מה שהוא רוצה. אז כשהוא בא למשה רבנו, אז משה רבנו אמר למלאך מיכאל, תיקח אותי לצדיקים שכבר היו בעולם וזכו לתקן ולעלות מעלה מעלה, אני רוצה ללמוד מהם איך מתקנים בעולם הזה, איך מתקנים, וגם אני צריך ללמד את עם ישראל את התורה, שיתנו לי עצות וילמדו אותי איך לעשות את זה. זה מאוד מעניין, יש שם כמה שיחות שמשה מדבר עם, הראשון שהוא מדבר איתו זה חנוך, אחר כך נוח, אברהם, יוסף ואמרם, אבא שלו. אצל אמרם אומר למשה רבנו, נקודה יסוד מאוד גדול אומר לו שם, כשהוא נכנס להיכל של אמרם, אז אמרם אומר למשה רבנו, הבן שלו, אז הוא אומר לו, בני, אני יודע למה באת לפה, באת לקבל את התורה וללמד את עם ישראל את התורה. בוא ולמדך את דרכי החיים ואיך להנהיג את עם ישראל. ואז אומר לו אמרם, אומר לו בלשון הזאת, כמעט בלשון, כמעט מילה במילה, אומר לו, דע
שהאהבה, הרחמים והחמלה שאתה מרגיש לזולתך, זה עצם האור האלוקי בלבך. הכעס וההקפדה זה הפסולת והשיגים ועצם העבודה זרה. ככה, זה לא היחידי, לא היחידי, רק אצלו זה מאוד מדויק שהמרם אומר את זה. למדנו פה יסוד מאוד גדול. יסוד, זה כתוב בעץ חיים, רק זה להוריד את זה לדוגמה הלכה למעשה. זאת אומרת, יש רגשות בלב שבעצם, שהם עצם גילוי האור האלוקי. שאדם סולח, שאדם מוחל, שאדם רוצה לתת, שאדם מרחם. אז הרגשות האלה זה עצם האור האלוקי בתוך הלב של האדם. ולעומת זה, הכעס, ההקפדה, כל העצבות, זה עצם הפסולת והשיגים והעבודה זרה שבתוך הלב שלנו. לכן יש לנו עבודה מאוד גדולה, ללמוד איך לדחות את הנפש הרגשית, לדחות את החלק הרע שבנפש הרגשית, וממילא מאיר בתוכנו עצם האור האלוקי ברגשות החיובים. זאת אומרת, יש בירור בין הרע והטוב בעצם העולם, עצם העולם הרגשי שלנו. שמה אמרם אומר למשה, ודע שגם החוטאים וגם אלה שיכעיסו אותך והתנגדו לך ויעשו לך צרות, אומר לו שמה, תראה אותם שאין בין זה לבין חולי הגוף ולא כלום, הרי הם חולים ותרחם עליהם ותאהב אותם. ככה אמרם אומר את זה. זאת אומרת שפה אמרם אומר למשה, גם על החוטאים ועל הרחוקים גם צריך לרחם ולא לכעוס ולא להקפיד, אבל לפעמים בחינוך צריך להוכיח. זה לא סותר. התוכחה, אומר הבעל שם טוב, היא רק חיצונית. לפעמים צריך להראות פנים של כעס, ורואים את זה בחינוך ילדים, לפעמים הילד צריך שיראו לו שכועסים עליו. אומר הבעל שם טוב, נכון, אבל זה רק פנים של כעס, זה רק חיצוניות. בפנימיות זה רחמים, זה אהבה וחמלה. פה, אם נתבונן בזה, כמה קשה העבודה הזאת והבירור הזה. זאת אומרת, לא להקפיד, לדון לכף זכות, לרחם, מבזים אותך, מכיסים אותך, להתפלל על זה, זה מאוד מאוד קשה, כי לפעמים הפגיעות הן מאוד עמוקות בתוך הלב שלנו, אבל זה עבודה של כל החיים. לאחר מכן יש, כמו שאמרנו, הלבוש שנקרא צלם, זה כבר בדרך כלל קשור יותר לצדיקים מאוד גדולים, לברר בתוך הרוחניות, בתוך העולם הרוחני, בתוך עבודת השם, בתוך התורה, לברר כל מיני שקרים דקים שנכנסים בתוך המציאות הרוחנית. בדרך כלל זה לא עבודה שלנו. רבנו קורא לבירור של הצלם, זה נקרא בירור היכלי התמורות. שם זה כבר עבודה שצריך הרבה תפילה והרבה התבטלות לקדוש ברוך הוא כדי שלא לטעות. וזה מה שרבי עקיבא אמר לארבעה שנכנסו לפרדס, שתגיעו למקום שקרא מים מים, שתגיעו לאבני שיש טהור, אל תגידו מים מים. צריך להבין למה, אבל זה בעצם אומר להם בירור הצלם. רבנו הרי כותב שכשהם נכנסו לפרדס, ארבעה, הם עלו לעולם רוחני מאוד גבוה, לעולם היצירה, ראו מלאכים וכן הלאה, אז הוא אומר רבנו הרי קדוש, שהרבה יטעו אותם בדרך. וזה מה שרבי עקיבא הזהיר אותם, לא לטעות בדרך. וזה כבר דברים רוחניים, זה כבר דברים רוחניים דקים. הדברים האלה שאנחנו רואים, שיכול להגיע לכפירה, לשיגעון, שיבוש בדעת ומיטה. אז זה לא, לא, זה הכל הזה שייך למושג של בירור בצלם. אבל למעשה, מהי עבודתנו? העבודה שלנו בעולם הזה זה לזכך את הלבושים, לזכך את הנפש הבהמית, באמת להרחיק מאיתנו את החלק הרע שבנפש הבהמית, שזה תאוות העולם הזה, וממילא מאיר בתוכנו החלק הטוב שבנפש הבהמית, זה צמא לך נפשי, קמא לך בשרי, זה ההשתוקקות, הצמאון. הבירור של הנפש הרגשית זה הבירור של בעצם של עולם הרגש, שיהיה עולם רגש חיובי, ולדחות את החלק השלילי שבעולם הרגש. והצלם זה הבירור, הבירורים הדקים הרוחניים שמהותם ופנימיותם זה להשיג ביטול הקדוש ברוך הוא במקום יותר גבוה. מדוע? למה דווקא התיקון של הצלם זה תיקון הביטול הפנימי והעמוק?
מכיוון ששם אי אפשר כבר לברר את זה. אדם כבר, מי שמגיע לבירור הצלם, שזה צדיקים גדולים, אי אפשר לברר את הצלם על ידי שכל, ולא על ידי משהו חיצוני שילמד אותנו, רק על ידי הרבה הרבה תפילה לא לטעות. כי שם הטעות, ההבדל בין האמת והשקר, בנפש הבהמית, בנפש הרגשית, אנחנו יכולים להגדיר את האמת ואת הרע, את האמת ואת השקר, את הטוב ואת הרע. אנחנו יכולים להגדיר את זה. אומרים, כעס זה שלילי, והחמלה ורחמים זה חיובי. בצלם זה כבר מאוד מאוד קשה להגדיר את ההבדל, ואי אפשר רק על ידי ריבוי של תפילה והתבודדות. למעשה, בירור הצלם זה דקות הנפש, זה הבירור מדקים, הרבה הוא אומר בתורה נ"ב, הנאור בלילה, ואחרי שהתבודד הרבה וברר את הכל, את כל המידות, את כל התאוות, עדיין נשאר בו משהו, והתבודד הרבה עד שיברר את המשהו הזה. מה זה המשהו? זה כנגד בירור הצלם שבתוך האדם. לפני שאדם בא לעולם, לפני שאדם אמר, הוא נקרא במקום שחזל, והצדיקים קוראים לזה אוצר החיים. זה בחינה בגן עדן. טוב לנשמה שמה. הנשמה שמה טוב לה, היא מרגישה את האור האלוקי. כשהיא יורדת לעולם הזה, היא בעצם מתרחקת מהטוב הזה, כי היא התלבשה בכל הלבושים האלה. אז ברגע שהיא התלבשה בלבושים האלה, מיד נסתר, הנשמה האלוקית מסתתר, ואנחנו כל הדרך, מה כל החיים שלנו? זה לך לך, לך לעצמך, לך תזכך את הלבושים האלה עד שתגיע לעצם הנשמה האלוקית. זה מסע. רבי נתן כותב שאין מאורע אחד בחיים שלנו, מאותו רגע שנולדנו וכל החיים שלנו, אין מאורע אחד שזה לא בעצם סיוע של הקדוש ברוך הוא להביא אותנו לעצם הנפש האלוקית. כי רק הבורא והצדיק האמת יודעים את כל השיגים, את כל הפסולת שיש לכל אחד, אם זה מחטא אדם הראשון, מגלגולים, לא משנה כרגע, זה לא משנה מאיפה זה בא, יש בתוכנו שיגים. איפה שאדם נולד, המשפחה, הזמן, המקום, המאורעות שעברו עליו בילדות, ואחר כך, הכל זה בעצם דרכים וסיוע לאדם שיזכך את כל הבחינות האלה עד שיגיע לעצם הנשמה האלוקית. לכאורה, הרבה פעמים זה נראה לנו בדיוק הפוך, מרחיקים אותנו, לא מקרבים אותנו, אבל כל הריחוק, הבן אומר, כל מה שמרחיקים את האדם כולו, קירוב. הכל רק בשביל קירוב. תורה ממחת, חלק שני, זה נקרא, יש שיטה ברפואה שנקראת מוח שתיים. היא מתבססת על תורה ממחת, חלק שני בלכותי מוהר"ן. הסמה רבנו אומר שכל הריחוק הוא רק קירוב. אף על פי שאתה, אני לא מבין, הנה אני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא ונתנו לי בעיטה, זרקו אותי קילומטר במקרה הטוב מהקדוש ברוך הוא. בורא עולם יודע שאתה צריך את הריחוק הזה כדי להתקרב. אם זה בשביל לעורר את הרצונות, אם זה להתעורר יותר בתשובה. אבל כל עוד האדם, היסוד הראשון, מחזיק ברצון להגיע לנשמה האלוקית, תמיד הכל זה רק יהיה סיוע בעצם להגיע לנשמה האלוקית. פה יש שאלה שבעצם היא שאלה מאוד מאוד עמוקה וכללית. כל זה טוב ויפה, בסדר. נניח, בעזרת השם נזכה לזכך לעשות את כל העבודה שלנו. אני אגיע לנשמה האלוקית, אחרי 120 שנה, אדם זכה, חוזר לגן עדן. מה הרווחנו בכל זה בעצם? הרי לפני שבאנו לעולם, היינו נשמה אלוקית, שהייתה בגן עדן, הרגישת את האור של השם, הרגישת את הענוגים של הקדוש ברוך הוא. ירדנו לעולם הזה, ומה אתה אומר? תחזור למה שאתה בעצם. אז מה הרווחנו בכל המסע הזה? כל ההתמודדות, כל היצרה, כל הניסיונות, כל מה שעובר עלינו, מה הרווח בזה? הרווח בזה שהנשמה חוזרת עם המלבושים. אחרי שהם התנקו, זה מה שחזל קוראים לזה חלוקה דרבנן. אחרי 120 שנה שאדם זוכה, בעזרת השם, כולנו נזכה, כל הדור יזכה. אז חוזרים בחזרה, אתה בא, באמת בא נשמה אלוקית. לפני זה הנשמה, עכשיו זה נשמה אלוקית עם המלבושים האלה, כשהם נקיים ומזוכחים. מה הרווח בזה? אומרים המקובלים דבר מאוד עמוק. זה כלים ודרכים חדשות לגמרי להגיע לחיבור וקשר עם הקדוש ברוך הוא. זה איחוד הנשמה עם הקדוש ברוך הוא, זה איחוד, זה קשר חדש לגמרי במהותו בזכות המלבושים האלה. זאת אומרת שכל מה שבאנו לעולם זה לזכך את המלבושים האלה, לקבל בחינה חדשה לגמרי אחרי 120 שנה. אז זה העבודה שלנו, זה לך לך, לך לעצמך, לך להשיג, לזכך את המלבושים עד שתזכה בזכות זה להגיע לעצם הנשמה האלוקית, וזה העבודה שלנו בעולם. אכן,
זה מה שהזוהר הקדוש אמר לאברהם אבינו, לך לך, לך לעצמך, לך תזכך את המלבושים עד שתגיע בעצם לנשמה האלוקית. ובדי שאברהם אבינו, ובדי שעמד בזה וזכה לזה. לכאורה, פה צריך עכשיו קצת להתבונן בעצם, כל זה היסוד של הדברים. העיקר זה הלכה למעשה. מה העצות, מה הכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בשביל ללכת בדרך הזאת. כמובן שהיסוד של כל הדרכים, כל העצות, זה התורה. התורה והמצוות. התורה והמצוות, ודאי שבלי התורה ובלי המצוות, אי אפשר בוודאי להגיע לזה. הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד עצום, כמו שאנחנו אומרים בפסח, אילו קירבנו להר סיני ונתן לנו את התורה, דיינו. כי נתינת התורה בעצם פתחה לנו את הדרך להגיע לעצם הנשמה האלוקית. אבל יש עוד, זה כמו, זה בניין שלם, שיש בו הרבה פרטים בעצות ובדרך, איך אנחנו זוכים להגיע לנשמה האלוקית. יסוד ראשון שלומדים מפה, ולכאורה זה שאלה גדולה. מה למדנו על פי הזוהר וליקוטי הלכות? שעכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך, לך לעצמך. בין כמה היה אברהם אבינו כשהוא יצא מחרן? הבן 75. וכי אברהם אבינו עד גיל 75 לא עבד את הקדוש ברוך הוא ולא עשה את כל העבודות האלה, לך לעצמך. עכשיו הוא אומר לו, לך לעצמך. אברהם אבינו הרי זה כולו מסירות נפש אינסופית מהרגע שהוא נולד. כל המלחמות, עם נמרות, כל הבירורים, כל הספקות שהיה בתוכו, שהוא לא ידע, כי לא היה מי שילמד אותו בהתחלה, בכלל את האמונה ואת התורה. נולד בבית של אחד מגדולי עובדי עבודה זרה. זה לא, הבית של אברהם אבינו זה לא היה בית פשוט. זה היה עובד עבודה זרה לאחיס. היה לו בחינה של לאחיס, כתוב בשער הגלגולים. דברים מאוד, מאוד חריפים. נולד לבית שכולו הפך מאוד מאוד גדול של כל האמונה. אז לכאורה, מרגע שהוא נולד, עד עכשיו, מה עכשיו הוא אומר לו הולך לעצמך? בכל השנים האלו הוא לא הלך לעצמו? אברהם אבינו, לא עבד את כל העבודה הזאת? ודאי שכן, ודאי שכן. אבל פה יש יסוד מאוד גדול. עד עכשיו, איפה אברהם אבינו חי? היה חי, ארם נהריים, בבל, חרן, זה הכל אזור אחד שנמצא מזרחית לארץ ישראל. היום זה בעצם, בעיקר זה עיראק, היום, במקום הזה. כל האזור של בגדד, שם באזור בגדד היה ממלכת, לא, אשור זה יותר צפונה. ויצא אשור מבקעת שינער, שנשים לב שכמה מאורעות היסטוריים יש בבקעת שינער. בקעת שינער זה בעצם אזור בגדד. מדוע מבריאת העולם הוא אזור מיושב? בגלל הנערות, פרת והחידקל, זה אזור מאוד פורה. והעולם התחיל להתיישב לפי האזורים הפוריים. ולכן זה היה מרכז בעולם מבריאת העולם. בקעת שינער. בקעת שינער זה אזור הזה. עכשיו נשים לב, אברהם אבינו נולד שם. זאת אומרת, השורש של עם ישראל מתחיל משם. לאחר מכן, עם ישראל בארץ, מצרים, ודרך אגב, גם בין מצרים לבבל היה קשר מאוד גדול. פרעה הראשון, שהוא אבי שושלת הפרעונים, הוא בא מבבל. ובעצם כל חוכמת מצרים הוא לימד אותם, כי החוכמה של החרטומים, שזה חוכמת העבודה זרה, הייתה בבבל, והוא הבהיר את זה למצרים. לאחר שעם ישראל, הגלות הראשונה שעם ישראל יצאו אחרי שחזרנו לארץ, וקימו את בית, נבנה בית המקדש הראשון ונחרב, לאן עם ישראל יצא, לאיזה גלות הוא יצא? גלות בבל. לבסך חזרנו לשורש שלנו, שימו לב, חזרנו לבבל. לאחר מכן עליית עזרא ונחמיה, בניין בית שני. רוב עם ישראל נשאר בבבל. כל תקופת בית שני היה אוכלוסייה יהודית מאוד מאוד גדולה בבבל. לא עזבו את בבל. זה ידוע הדבר הזה. כשנחרב הבית שני, דבר ראשון, לאן ברחו עם ישראל מהרומאים? לאן הם ברחו? בבל. שימו לב, חזרו לבבל. מה קיבלנו בעצם מהבריחה הזאת? מה קיבלנו? תלמוד הבבלי. כל התורה שבעל פה התגלתה בבבל. שימו לב, אף על פי שנכון, יש גם את התלמוד הירושלמי, אבל אנחנו רואים שההלכה ועיקר הלימוד של עם ישראל זה דווקא התלמוד הבבלי. ועד היום, עד היום אנחנו, כל הדורות, עד כמה
לעם ישראל יש שורש מאוד מאוד חזק בכל האזור הזה. תקופת עד תקופת הראשונים היה שם בעצם מרכז העולם היהודי, היה בבבל. מה היסוד והשורש של הדבר הזה? אומר רבנו הרי הקדוש, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין בדף למתת, ויצר את האדם עפר מן הארץ. אז הגמרא אומרת, שואלת שאלה, מאיפה הוא לקח את האפר, לברוא את האדם הראשון, מאיפה הוא לקח את זה? לקח את זה אפר מן האדמה, מהארץ. אז מאיפה הוא לקח את זה? לאיזה אזור הקדוש ברוך הוא... מה? אומרת הגמרא, הראש מארץ ישראל, הגוף עד המותניים, יש בזה קצת דעות, אבל בעיקרו, עד המותניים מבבל, ושאר האיברים מכל העולם. יש סיבות על פי הפשט להסביר מה, למה זה ככה. הגמרא אומרת שכדי שכל מקום שאדם ימות האדמה תקלוט אותו. חזרת לשורשך בכל מקום בכדור הארץ. אם לא היה איזה גרגיר אפר שלקחו מאמריקה, אז אי אפשר לעשות בית קברות באמריקה. האדמה באמריקה לא הייתה מוכנה לקלוט אותנו. זה הגמרא אומרת. המסביר רבנו אריה הקדוש שבאמת יש בזה דבר מאוד מאוד עמוק, שהגמרא תיארה בעצם את השורשים הרוחניים של כל כדור הארץ. שכל מקום בכדור הארץ יש לו שורש רוחני. הבירור של עצם האדם, עצם הנשמה האלוקית, הוא פה בארץ ישראל. המדרגה שמתחת לנשמה האלוקית, שזה הנפש הרגשית, זה נקרא בלשון המקובלים כנגד הרוח, זה שמשכנה בלב, הבירור שלה זה בבבל. לכן הכל מתחיל בעצם מבירור הלב, אחרי שעושים את בירור הלב, אז אפשר להגיע לארץ ישראל ולעשות את בירור המוחין, בירור הנשמה, הבירור היותר הפנימי. להגיע לנשמה האלוקית זה בארץ ישראל, אבל חייבים לעבור דרך חוץ לארץ, כדי להגיע לדבר הזה. אמרנו קודם שבלב יש טוב ויש רע. וזה חז"ל אומרים, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. זה כנגד בירור, הבירור של העולם הרגשי כנגד בירור הלב. שימו לב, שואלים, למה, מה זה בכל לבבך? למה לא בכל לבך? למה בכל לבבך? נכון? הגמרא שואלת את זה. בשני יצרים, יצר טוב ויצר רע. זאת אומרת שזה בעצם, כל מה שדיברנו, בירור העולם הרגשי, זה בכל לבבך, שתברר את זה. שימו לב, כאשר יש בלבול בזה, זה האותיות תמיד מתהפכות. הלבב מתהפך. אם תהפוך את האותיות של לבב, מה נקבל? בבל. בבל זה המקום של בכל לבבך, זה בירור של העולם הרגשי. לכן אי אפשר להגיע לנשמה, למוח, בלי לעבור את הבירור של העולם הרגשי. אי אפשר את זה בשום פנים ואופן. לכן אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, לך לך לעצמך. נכון שעשית את כל מה שביכולתך בבירור מדרגת הלב. אבל לעבור למדרגה יותר גבוהה של עצם הנשמה האלוקית, אתה חייב ללכת עכשיו אל הארץ אשר הרקע. זה לא פה המקום, לא בבל הבירור, אלא יש מקום אחר. שימו לב, הוא לא אומר לו עדיין. אבל יש מקום אחר ששם אתה תברץ את זה בארץ ישראל. אנחנו צריכים לדעת שבאמת עוד נקודה של התבוננות ולהודות לקדוש ברוך הוא, זה לא מובן מאליו וזה לא פשוט שאנחנו גרים בארץ. נולדנו פה, אז אנחנו רגילים לזה, אבל באמת, כמה דורות, כמה אלפים של שנה, כיסופים של כל כך צדיקים גדולים רצו להגיע לארץ ולא זכו להגיע לארץ, מכיוון שאסור היה שהם יגיעו לבירור של עצם הנשמה. אם הם מגיעים לבירור של עצם הנשמה, מצד כלליות נשמתם, היו מראים אור כל כך גדול, שזה היה טרם זמנו. זה השורש למתנוע שמשה רבנו נכנס לארץ. משה רבנו אין לו זכות להיכנס לארץ, לנו יש זכות לגור פה, ולמשה רבנו אין זכות. ברור שזה לא זאת הנקודה. אלא אם משה היה נכנס, הוא היה מקבל הערה של עצם הנשמה האלוקית כל כך גבוהה, והצדיק מאיר את זה לנשמות, זה היה טרם זמנו. עוד לא הגיע הזמן. יש הרבה יסודות בדבר הזה. אם אמרנו את זה, נגיד עוד תוספת קצרה לנקודה הזאת, שדבר מאוד מאוד מעניין. אם נסתכל על כל ההיסטוריה האנושית בכללותה, ובפרט של עם ישראל, כל ההיסטוריה, איפה היא מתנהלת? אם זה סיפורי התורה, נביאים, כתובים, בית ראשון, בית שני, כל הגלויות, איפה זה מסתובב? עם ישראל, איפה הוא מסתובב? באיזה אזור הוא מסתובב? ארץ ישראל. שיוצאים לגלות, לאן אנחנו יוצאים? אמרנו, מצרים, בבל. לאחר מכן התחילה, אנחנו מדברים כבר אחרי חורבן הבית השני, שזה לפני בערך 2,000 שנה.
אז פעם ראשונה שאנחנו מוצאים, למרות שזה היה גם קודם, היה גם קודם, אבל בהיקף קצת יותר גדול, פעם ראשונה שאנחנו מוצאים יהודים באירופה. איפה התחלקה יהדות ספרד ואשכנז? איפה זה התחלק, ספרדים ואשכנזים? מה? לא, לא, לא בגרוסר. אחרי בית ראשון, סליחה, אחרי חורבן בית שני, הרומאים הגלו כ-50 אלף יהודים לרומי, ומשם מתחילה כל יהדות אשכנז. זה אחרי בית שני. מה? גירוש ספרד היה בערך 1,000 שנה אחרי חורבן הבית השני. לא רוצה להיכנס, אל תשאלו, כי זה נושא אומנם מעניין, זה באמת נושא מאוד מעניין, אבל לא רוצה עכשיו, אז אל תשאלו, רק נגיד איזה נקודה. תשימו לב אבל, שכל ההיסטוריה הכלל האנושית וההיסטוריה של עם ישראל היא רק מסתובבת מארץ ישראל, מזרחה עד בבל, למרות שהגיעו גם קצת יותר רחוק, אבל זה בעיקר, אזור פרס, לאחר מכן צפון אפריקה, אירופה, פה מסתובב כל המציאות של עם ישראל באזור הזה. ובאמת לא רק של עם ישראל, של כל האנושות. עכשיו, מי המדינה הכי עוצמתית בעולם? ופשוט זה ארצות הברית, אמריקה. אתם יודעים שבעצם אלפי שנה לא היה יישוב שם. רגע, אני לא מדבר על כמה שבטים מאינדיאנים, אבל חוץ מזה, לא היה שם בכלל אוכלוסייה. שום תרבות, שום מאורעות, אין בספרי ההיסטוריה איזה מאורעות משם, בטח לא של עם ישראל שקשור לזה. ולפני 500 שנה שגילו את אמריקה, יחסית בהיסטוריה זה לא זמן ארוך. תראו, הפכה להיות מרכז העולם. איך זה קורה? מה הסיבה העמוקה הפנימית? מכיוון שהבירורים הרוחניים, מה שכתוב שאדם הראשון נברא מכל כדור הארץ, הכוונה שבכל מקום בכדור הארץ יש בירורים רוחניים. הבירורים הרוחניים ששייכים לאמריקה, הם התגלו בעולה, הם שייכים רק לדורות האחרונים. לכן הקדוש ברוך הוא לא גילה את יבשת אמריקה. לא היה צורך. העבודה היא פה. מוח, לב, קצת ידיים, איברים, זה הכל מסתובב סביב האזור של ארץ ישראל. מה זה אמריקה? אמריקה זה הרגלים. ויש אזורים באמריקה שזה הכפות רגליים, זה עקביים. לכן זה, יש את כל המציאות הזאת. לכן אמריקה התגלתה רק בתקופה הזאת. אחרי 75 שנה שאברהם אבינו עשה את כל הבירור של העולם הרגשי, שזה נקרא בחינת הלב, בחינת הרוח, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, עכשיו לך לעצמות היותר פנימית שלך. לך לעצמך. והיא לא תוכל להשיג את זה פה, אתה חייב לעזוב את הכל וללכת למקום אחר, שם אתה יכול להגיע, וזה בעצם ארץ ישראל. גם בארץ ישראל יש דרגות, הראש כבר זה ארץ ישראל. זה כנגד הנשמה, זה עצם הנשמה האלוקית, אבל גם בארץ ישראל יש דרגות. נשים לב, 10 ניסיונות התנסה אברהם אבינו, זה בפרקי אבות. מהו הניסיון הראשון זה לך לך מארצך לארץ אשר אראך. מהו הניסיון האחרון? ניסיון העקדה. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו בניסיון העקדה? לך לך אל המקום אשר אראך. שוב פעם אנחנו חוזרים, בניסיון האחרון שוב פעם לך לך. לך עכשיו לעצמות יותר ויותר פנימית. איפה זה העצמות היותר ויותר פנימית? אל המקום אשר אראך. מה זה? הר הבית. אז הוא הגיע להר הבית. כי השורש של כל ארץ ישראל זה כנגד הנשמה, כנגד הראש, כנגד המוח, המוחין. אבל גם בתוך ארץ ישראל, כתוב משנה במסכת כלים, 10 קדושות היו בארץ ישראל. והר הבית זה עצם הנשמה, עצם הנשמה האלוקית. לכן, פעם נוספת, בניסיון האחרון, אומר לו, לך לך, לך לעצמך, אל המקום של הרקע, שזה ירושלים וזה הר הבית. אז קודם כל אנחנו רואים, היסוד הראשון של להשיג זה ארץ ישראל. וכרגע, ברוך השם, ממש במתנת חינם, בחסד חינם, אנחנו זכינו ישראל להעריך את זה ולהכיר את הטובה הגדולה שיש לנו בעצם העובדה שאנחנו גרים בארץ ישראל. זה דבר אחד. דבר נוסף, הוא אומר לו, לך לך אל הארץ אשר אראך. מה זאת אומרת אל הארץ אשר אראך? מה הכוונה? תגיד לאברהם אבינו, אברהם אבינו הכיר את כל הוא ידע טוב את המפה של כל האזור. תגיד לאברהם אבינו, לך לארץ כנען. אברהם אבינו ידע, הכיר את ארץ כנען. יש אפילו דעה
בתוספות מביאים שיש דעה שמובא גם בספר סדר עולם של דברי חז"ל, שאברהם אבינו כבר קודם לכן, כבר היה בארץ. הוא ביקר כבר בארץ, אז הוא ביקר את הארץ. אמרנו אל הארץ של הרקע, שהכוונה שכל מה שתראה בדרך זה הארץ שלך. בסדר, יכול להיות שגם זה פירוש. אבל רש"י כותב יסוד מאוד גדול. רש"י אומר, לא גילה לו לאן הוא צריך להגיע כדי להרבות שכרו על עצם הניסיון. אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, מה הכוונה? שכל החיים זה תנועה בעצם. כל החיים, כמו שרבי נתן אומר, זה לך לך, לך לעצמך. ומדי פעם מפעם יש למעשה כל יום אדם צריך לקיים את הלך לך, לך לעצמך, לך תכיר ותגלה את הנשמה האלוקית. אבל יש שלבים בחיים שזה הם יותר משמעותיים, זה פרשת דרכים. אומר רבי נתן, שהקדוש ברוך הוא לא גילה לאברהם אבינו לגלות לנו יסוד מאוד עמוק בזה. לא מגלים לאדם לאן הוא יגיע. יש בחינה של אי ידיעה, יש בחינה של אי ידיעה בדרך, וזה מקשה על הניסיון. כי אם אדם היה יודע, בסדר, יש לי ישר ואני צריך לעבור ממקום א' למקום ב', נניח מגורים או עבודה או לימודים או כל איזשהו עיסוק. אם האדם היה יודע מה הוא יקבל, וזה היה מרגיש, מה הוא יקבל במקום ב'? זה ניסיון. מה? לא היה ניסיון. כל הניסיון זה שלא מגלים לאדם מה ילד יום. ואז בעצם זה יוצר אצלנו מציאות של ספקות, של קושי ושל ספקות, וזה מגביר את הניסיון. לכן רש"י אומר, לא גילה לו כדי להגביר את הניסיון ולהגדיל את השכר. עצם העובדה שאדם לא יודע, זה מגדיל את השכר. הרבה פעמים, כשאדם צריך לעשות, לעבור שלב, זה יכול להיות במגורים, זה יכול להיות בעבודה, זה יכול להיות בלימודים, זה יכול להיות בשלבים בחיים, יהיה לאדם פחדים מאוד גדולים. למה? מה השורש של הפחדים? בגלל הארץ אשר הרקע. שלא מגלים לאדם את ההמשך של הדרך, אז האדם, זה פחד. האדם אומר, מאיפה אני אחיה, ממה אני אתפרנס, מי החברים שלי, מאיפה אני אקבל חיות. אתה צריך אמונה. מה? אני אמליך אותך. אז זה תכף אנחנו נראה. תכף נראה את הדבר הזה. האי ידיעה זה בעצם בשביל להגדיל את הניסיון ולהגדיל את השכר של האדם. ואנחנו הרבה פעמים עוברים, חווים ומרגישים את הנקודה הזאת. למעשה, הדרך באמת היא מאוד מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. כל שכן בדורות שלנו. מדוע? כי רבנו הרי אומר שכל חטא שאדם חוטא, כל עבירה שאדם עובר, זה מגביר מאוד ומעצים מאוד את המסכים על הנשמה האלוקית. זה מעצים, הכוונה, מגביר מאוד את הבלבולים של האדם. זה, למשל, נרד דוגמה בעולם הרגשי. אם יש עוגה, בחולון היא עוד לא הגיעה העוגה הזאת, אבל יש אזורים בתל אביב, כמה, שתי קונדיטוריות בתל אביב שמוכרים את העוגה הזאת. איפה? מה? אז תראה, נראה את זה. שקודם כל אני אגיד לך מה זה העוגה, אחר כך תגיד לי אם אתה רוצה לדעת איפה הקונדיטוריה. זה עוגה שמורכבת משכבות של קצפת וגבינה וסוגים של שוקולד. מי שאכל את זה אמר שעל זה נאמר, טעם לא נטעם מעולם. עין לא ראתה זולתך אלוקים. זה משהו מאוד זה, מאוד תענו. עכשיו, ברגע שאדם אכל את העוגה הזאת, אנחנו מבינים, אדם מתקשר. אדם מתקשר עם העוגה הזאת. אבל אם הוא אכל אותה עוד פעם ועוד פעם ו... זה שנה וחצי רצוף, הוא אכל את העוגה, תגיד לו עכשיו, אחרי שנה וחצי נודע לו שיש פה בעיות גדולות מאוד של כשרות, אסור לאכול את העוגה הזאת. לכן אני רוצה להגיד לך, שאין הכשר לעוגה הזאת. זו עוגה בלי הכשר. עכשיו, מה קורה לבן אדם שהוא שומע כזה דבר? הוא רוצה לעשות את הרצון הקדוש ברוך הוא, באמת רוצה, הוא לא רוצה לאכול דבר לא כשר. אבל אנחנו כולנו מבינים איזה מלחמה ואיזה התמודדות יש לו בתוכו. הוא נניח שהוא יזכה לא ללכת לקונדיטוריה הזאת ולא לאכול את זה. אבל מה יקרה לו בלילה? הוא יראה עוגות כאלה מרחפות בחלומות. בחלומות הוא יחלום. הוא קם בבוקר, איך שהוא קם בבוקר הוא פותח את הלילה והוא רואה עוגה מרחפת מולו. זה בעצם כל המלחמה. לכן אומר רבנו אריה הקדוש, שכל תאווה וכל רגע שבא מצד הלא טוב, הוא חזק מאוד ועצום בתוכנו, ומגביר מאוד מאוד את הקושי של הדרך. עכשיו, זה לא רק שיש רצונות מנוגדים, הרצונות המנוגדים גם גורמים למחשבות מאוד מבולבלות. איפה האמת? מה האמת? הוא אומר, האמת זה לא לאכול קשרות.
ואז הוא לא לאכול דבר שהוא לא כשר במהדרין. אחר כך הוא אומר, רגע, בעצם מה יכול להיות בעיה בעוגה הזאת? קצפת כשרה, גבינה כשרה, הקבח כשר, אז זה כשר, ולא שמעתי ביוטיוב שיש איזה רב אחד שמכשיר את כל המערכת הזאת. הוא לא שמע, אבל נדמה לו שהוא שמע. זה המידע מהזה שהוא שמע את ההכשר הזה יורד מהר מאוד לראשון של האדם. אחרי הכל יש איזה 2 מיליארד אתרים, לא מסתבר שבאחד האתרים הכשירו את זה? רגע, מה, אני צריך להיות פרומר? אני לא יכול להקל בזה? מה הכוונה? כל הזמן האדם מתבלבל בתוכו. למה הוא מתבלבל בתוכו? כי הוא רוצה את הרע, כי הוא רוצה את היצרה. זה מבלבל כל הזמן. הסיכום של הדבר שזה גורם, אין מצד רצונות שבלב, אין מצד המחשבות, בלבול כל כך גדול, שבעצם איך נגיע ליעד. ובפרט בפרט בדור שלנו, בפרט שבדור שלנו נתנו לכל אחד מאיתנו, ברגל רובה דרובה של הדור, קודם כל להתבלבל בכלל בדרכים אחרות. בלבלו אותנו בדרכים אחרות, ופתאום ביום אחד יירו בתוכנו. באמת הדרך, לפלס את הדרך, מאוד מאוד קשה, באמת מאוד קשה. היסוד הראשון זה לדעת שבאמת אנחנו לא יכולים לבד בשום פנים ואופן ללכת בדרך הזאת. האדם לא יכול לברר את הדרך הזאת, איך מגיעים לעצם האמת, לעצם הנשמה האלוקית, לבד האדם לא יכול בשום פנים ואופן. אנחנו חייבים עזרה וסיוע. הרמח"ל כותב מסילת ישרים במשל הידוע, שמשל גן המבוכים, שזה כל המשל גן המבוכים, זה מה שדיברנו, זה שיש צדיקים, יש אנשים שזכו להגיע למרכז של הגן, זה התכלית, זה עצם הנשמה האלוקית, ושם יש מגדל, והם עולים למגדל. אנחנו בתוך הגן המבוכים לא יודעים איך ללכת, איך להגיע לאמצע, אבל מי שבמגדל הוא רואה את הכל מלמעלה, ואז הוא יודע לכוון אותנו. הוא אומר לו, פה תלך ימינה, פה תלך שמאלה. זאת אומרת, לבד אנחנו לא יכולים, אבל לידי ההתקשרות עם אותו אחד שיוצא למגדל, הוא יכול לכוון אותנו. היסוד של המשל של הרמח"ל, למעשה, זה כל היסוד של ההתקשרות עם הצדיקים. עצם העובדה שאדם מקשר את עצמו עם הצדיקים, הרי אני מקשר את עצמי, אדם לומד את התורה, מקיים את העצות, עושים שיחות חברים, כל פעם לברר מחדש את עצם הדעת והעצה. זה צריך כל פעם עוד בירור ועוד בירור. זה כל עוד אנחנו בעולם הזה, אנחנו צריכים לעשות את הבירור הזה, ואז בכוח ההתקשרות שלנו עם נשמת הצדיק, אנחנו יכולים להגיע בעצם לתכלית שלנו. ובלי הצדיק אי אפשר בשום פנים ואופן להגיע לזה, בפרט בדורות שלנו, אבל עם הצדיק אפשר. זה ממש כמו שהרמח"ל אומר, זה משל גן המבוכים. יש איזה גן שמאוד קשה למצוא את הדרך להגיע למרכז הגן, אבל זה התכלית, זה היד. על ידי ההסתכלות לאדם שנמצא על המגדל, שהוא הגיע לשם, מכיר את כל הדרכים, כי הוא הגיע לשם, ורואה את זה עכשיו מלמעלה, על ידי זה אנחנו יכולים להגיע לזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.